נעבור לניתוח והערכת סיכונים תפעוליים. מהו סיכון? כל אירוע או דבר שיכול, אם יתממש, לפגוע בפעילות העסקית או בערכי היסוד של שלום האדם וחירותו. לדוגמה, הפסקת חשמל במקררים המאחסנים בשר עלולה לקלקל את המזון שבתוכם, ובמידה והמזון מגיע לשולחנם של לקוחות, להזיק לבריאותם. השבתת הפעולה של מחשבים לחצי שעה בחברה הנותנת שירותי מידע בזמן אמת, עלולה לגרום להפסד כספי ללקוחות, לאובדן הלקוחות וההכנסות, אולי גם לחשפות לתביעות בגין הנזק שנגרם. נהוג לסווג סיכונים לפי מידת הנזק שיגרם אם יתממשו, ולפי ההסתברות שהסיכון יקרה בפועל. בכל תחום עיסוק ובכל חברה, ארגון או עסק, יש מפת סיכונים תפעוליים ועסקיים וניתן לסרטטה. המפה מורכבת מסיכונים כלליים המאפיינים כל תחום עיסוק, כגון תעופה, אנרגיה, שירותים רפואיים, מחשוב, שירותים פיננסיים וכדומה, ומסיכונים ספציפיים המאפיינים וייחודיים לחברה עסקית נתונה וסביבה עסקית ספציפית, בישראל בשנת 2006. אך לא די בכך. ישנם עוד מספר היבטים שחשוב להתייחס אליהם בעת ניתוח והערכת סיכונים. הבחנה בין סיכונים ידועים לסיכונים לא ידועים. איך אפשר להיערך לקראת הלא ידוע, לקראת סיכונים שגם איש מקצוע טוב ומומחה בתחום העיסוק העסקי והטיפולי לא יוכל לסרטטם במפת הסיכונים? באמצעות מלכודות לסיכונים, כלומר שיטות ואמצעי בקרה שיאפשרו לזהות סיכונים חדשים כשהם מופיעים. היבט נוסף הוא סיכונים יציבים מול סיכונים מסלימים, כלומר סיכון שגדל ומתפתח מול סיכונים שמידת חומרתם והסיכוי להם הולכת וגדלה. סיכונים שאם התממשותם יסלימו, כלומר שאי טיפול מיטבי בהם יגרום להסלמת הנזק והרחבתו והעמקתו. היבט נוסף, ההבחנה בין סיכונים שחוצים בהתממשותם את נקודת העל חזור, כלומר יוצאים מצב בלתי הפיך לבין כאלו שלא יוצרים. בכל סיכון יש גם סיכוי להזדמנות. במישור התפעולי לשיפור תהליכים והתייעלות, במישור העסקי להזדמנויות עסקיות חדשות. ניתוח והערכת סיכונים תלויים הרבה בהגדרות, תפיסת עולם ותיחום מרחב הבעיה. חלק מהיכולת המקצועית היא היכולת לא להיצמד למערכת מחשבה והגדרה נוקשה, ובכך לגלות סיכונים פוטנציאליים, אך באותה נשימה גם הזדמנויות חדשות הנסתרות כעת מן העין. למנהלי ולבעלי החברה חשוב בשורה התחתונה לקבל תשובות לשאלות הבאות. באילו מהסיכונים הכרחי וחשוב לטפל? מהו סדר העדיפויות? מהו הלוז הנכון למימוש? כיצד ניתן לטפל ממזעור הסיכונים מבלי לפגוע בפעילות השוטפת התפעולית והעסקית? כמה זה יעלה לנו? ומהו יחס עלות התועלת האופטימלי? האם ניתן לצפות ל-ROI, כלומר להחזר על ההשקעה בטיפול בסיכונים? איזה בקרה כדאי ליישם? מהו מחיר הבקרה מבחינה פיננסית, תפעולית ועסקית? כיצד ניתן למנף את הסיכונים מבחינת תועלת עסקית? הערכת וניהול סיכונים אינם פעולה חד פעמית או צדדית בהתנהלות החברה העסקית. כמה המלצות. מומלץ לגבש תוכניות להיערכות לשעות משבר ואסון ולהתאוששות במצבי משבר. מומלץ לנהל סקרי סיכונים תקופתיים כדי לבדוק באיזה מידה מפת הסיכונים וההזדמנויות השתנתה ולפעול בהתאם. מומלץ לתקצב את נושא הערכת וניהול הסיכונים ולהכניס את המשימות הנ"ל ללוז האישי הפרויקטלי ולתוכנית השנתית. מומלץ לקיים אירועי הפקת לקחים וליישמם כדי לקדם את הארגון ולשפר את תפקודו. תודה ולהתראות בהרצאה הבאה.